שלום, מחמוד. שלום. בוא תציג את עצמך בפני הצופים שלנו. מי אתה, מאיפה אתה? אני מחמוד שהאב, אני מירושלים. אני מתאבד אצלך 3.5 שנים. בבודי בילינג ופורליפטינג עושה גם? בפורליפטינג גם, הלכתי תחרויות הרבה, לשלוש איגודים. איזה איגודים? IFBB, אני ב-IFBB עכשיו חבר, ובנאבה, וגם פעם אחד הלכתי לנאק. אוקיי. ועכשיו אני ב-IFBB, אני ספורטאי, ממשיך להתאמן, וממשיך להתחרה, ללכת לתחרה. מה באמת הייתה המטרה שלך שלשמה באת אלינו לקליניקה? מה המטרה הראשונית שבהתחלה? מטרה ראשונית? שרצית, שבאת? אני רציתי בהתחלה לבנות גוף. שרי נקי, בלי שומן, אחוז שומן נמוך בטח. מה דעתך באמת על שיטת הדיאטה של החיתוף שעשינו של דיאט וול, של לפני תחרויות וכאלה, שיוצאנו קוביות וכו'? השיטה מאוד טובה, השיטה הייתה מצוינת, מיוחדת. יש הרבה דברים שלמדתי אותם, אני לא הייתי יודע כלום, לא הייתי יודע איך לעשות דיאטה. הרבה דברים הכרתי, ידעתי מהשיטה שלך, ומאוד מאוד שמח שלמדתי את זה. תוך כמה זמן ראית תוצאות שינויים בגוף? מההתחלה, בפעם הראשונה ככה, תוך כמה? בפעם הראשונה שינויים בבחינת חיתוב. כן. בערך חודשיים, משהו כזה. קיבלת תגובות מהחברים, מהאנשים, וואו, התחתפת, וואו, אתה שרירי. בטח, קיבלתי, בטח. מה, איזה תגובות למשל? בטח, ראיתי שינויים, אנשים ראו שינויים, ירדתי אחוזי שומן, והגוף התרגל שישאר חטוב. גם אפילו אם אתה לא בדיאטה, הגוף, בגלל עשיתי הרבה דיאטות אצלך, הגוף התרגל על אוכל הדיאטה. יותר מוצק, יותר זה? כן, יותר. לכמה אחוז שומן הגענו בשיא הכי חטוב? הגענו בערך 10-9, משהו כזה, 10%. אוקיי. מה דעתך על דוקטור קובי עזרא? מה? מה דעתך עליי? אני, כאילו, הברכה, כאילו, מאוד, אני שמח ממך, תודה רבה, אני מבסוט. ואתה מאוד מאוד טוב. אתה רופא ברמה של הרופא גם. אתה רופא, באמת, רופא, אתה יודע הכל, אתה יודע בתזונה, אתה יודע באימון, אתה יודע בהכל. אני מאוד מאוד... תודה רבה. מעולה, תודה לך. בבקשה. בכיף. מעולה.